יאללה, לידור, אנחנו הולכים. יאללה, ביי. ביי. ותשמור לי על הבית, אל תעשה פה בלגן. בסדר. עם ספות נוחות ומקום לרקוד מקרר מלא בהצעות, עם סלון אדיר ומיזוג אוויר והכל אצל הדודה והדוד. אצל הדודה והדוד אספנו כמה ילדים, אצל הדודה והדוד ארגנו ריקודים, בחורות אין סוף עם ובלי מחסור, נערו לבית במאות, כל אנשי השיק, כל אבי ועמית נפגשו אצל הדודה והדוד. שעות הבוקר נשכה תזרוקות רגלו בשטרות רוקנו, אנשים נתלו על הקירות, תקליטים כוסחו, השכנים צרחו והכל אצל הדודה והדוד. חמומים אצל הדודה והדוד, הם הקדימו בכמה ימים, תוך דקה